Happy Daylight Warriors. Zohar Shemot, verse 53. Rabbi Abba patach ve'amar, lechu chazu mif'alot Adonai, asher sam shamot ba'aretz. Al tikre shamot, ela shemot, ve'azla ha keha. De'amar Rabbi Chiya, kegavna dirkiya, עבד קודשה בריחו בערעה ברקיעה אית שמהן קדישין. בערעה אית שמהן קדישין. Verse 54. אמר רבי יהודה, בהו יומה דנחת יעקב למצרים, נחתו עימה שיטין ריבו דמלאכי עילאה. רבי יהודה פתח, הנה מיטתו של שלמה, 60 גיבורים סביב וגומר, קוזמיטין דגליפין בקלדיטה, סחרן בדוחתה קוזמיטין, בשביעה גליפין, בשתיתאה, הדאו דכתיב, 60 גיבורים סביב לה. Verse 55. הנה מיטתו, דאי היא שכינתה, של שלמה מלכה דשלמה, דילה, 60 גיבורים סביב לה, אילן אינון שיטין ריבו דמלאכי עילאה, דאינון מחלה דשכינתה, דנחתת עם יעקב למצרים, מגיבורי ישראל, ישראל דלעילה, הדאו דכתיב, ואלה שמות בני ישראל וגומר, איש וביתו באו, אינון ונימוסהון. Verse 56. רבי חייה הווה אזיל מאושה ללוד, והווה רכיב על חמרה, והווה רבי יוסה עימה. נחית רבי חייה ושקלה בידוי לרבי יוסה. אמר לה, אי בני עלמה ידעין יקרה סגיעה די יעקב, בשעתה דאמר לה, קודשה בריחו, אנוכי ארד עמך מצרימה, הוו מלאכי עפרה, תלת פרסה, קריב לקברה, דהכי מפרשה מרנה רברבה עלמה, מרהון דמתניתה, כתיב ויצא משה לקראת חותנו, אהרון חמה למשה, דנפק ונפק עימה, ואלעזר ונשיאה וסווה נפקו עימה, ראשי אבהן ומערעה כנשתה, וכל ישראל נפקו עימהון, השתקחו דכל ישראל כולהו, נפקו לקבלה דיתרו, מן חמה למשה דנפיק ולא ייפוק, לאהרון ולרברבה דנפקה ולא ייפוק, השתכח דבגין משה נפקו כולהון, ומה אי בגין משה כך, בגין קודשה בריך הוא, כד אמר אנוכי ארד עמך, מצרימה על אחת חמה וחמה. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.